ערב טוב, לצופים שלנו. ברוכים הבאים למפגש ה-70 שלנו, מביטים לזקנה בעיניים, פרויקט של האגודה הישראלית לגרונטולוגיה. שמי יונתן למברגר, אני היום ממלא את מקומה של צלילה רצין נוריאל, שברגע האחרון לא יכלה להשתתף, אז אני מקווה שאני אמלא את המשימות כמו שצריך. אני רוצה בתחילת הדברים להעיר לאור המצב והאפשרויות שאולי יהיו אזעקות, אז ודאו שאתם תשמעו את האזעקות, וגם כמובן שתהיו בהישג יד של מרחב מוגן או מקלט, ונקווה שלא יהיו. באוגוסט 2020, ההרצאה הראשונה של מביטים לזקנה בעיניים, בתחילת הגל השני של קורונה, הופיע פרופסור יובל פלגי ודיבר על הבדידות כגורם משמעותי לפגיעה באיכות חיים ותוחלת חיים. בספר של הרצאתו חשף פרופסור פלגי לראשונה את המילה סולנות, כדרך חשיבה אחרת על הבדידות ואף פתרון אפשרי לתחושת הבדידות. בינואר השנה הזמנו את דוקטור שרון מור, החוקרת שחקרה עם פרופסור פלגי את מושג הסולנות, ופיתחה את שיטת הסולנות, לדבר לנו על סולנות, ואז היא הציגה את השיטה ואת התפיסה העומדת בבסיסה. היום אנחנו ביקשנו מדוקטור מור, שרון מור, לתת לנו כלים דרך שיטת הסולנות, להתמודד עם מצב המלחמה, הטראומה והסטרס שכולנו נמצאים בו. דוקטור שרון מור היא דוקטור לגרונטולוגיה ומרפאה בעיסוק, עמיתת מחקר במרכז לחקר ולימוד הזקנה בחוג לגרונטולוגיה באוניברסיטת חיפה. היא חברת הוועד המנהל של האגודה הישראלית לגרונטולוגיה ויועצת לתוכנית המוניטור לבדיקת החלטות הממשלה הקשורה בזקנה. היא בעלת קליניקה פרטית לייעוץ גרונטולוגי. איתנו הערב מיכל יעקובסון ענבל, שהיא תהיה המנהלת הטכני שלנו, וכמובן את יוסי קפלן, שבלעדיו אנחנו לא יכולים לזוז בטכנולוגיה ודברים אחרים. ואני ג'וני למברגר, אהיה המנחה של המפגש היום, כפי שאמרתי. אז אני רוצה להגיד שלום וערב טוב לשרון, שמחים מאוד לארח אותך. תודה רבה, אני שמחה לחזור להיות פה בבמה המיוחדת והחשובה הזאת. מצוין. אז אני רוצה למעשה רק לשאול אותך שאלה אחת, וכמובן עם זה אנחנו נפתח את ההרצאה שלך והדיון. כפי שאמרתי בפתיחה, בתחילת השנה הסברת לנו במפגש מהי סולנות. עכשיו, לאור הזמן שעבר, חשוב שנתחיל ולהזכיר בקצרה ולהסביר מהי סולנות, מה העקרונות שלה, ואחרי שנזכור, נשמח לצלול ביחד איתך לדרכים להיעזר בסולנות בימים מאתגרים אלו. אז שרון, בבקשה. אני רק אשתף איתכם את המצגת. אוקיי, אתם רואים את זה? רואים את המסך, ג'וני? עדיין לא. עשית share? כן, רק רגע, אני אעשה את זה שוב. share screen. אוקיי. עכשיו זה עולה, רגע. כן. אם את יכולה לעשות את זה פול סקרין זה יהיה יותר טוב, אבל אנחנו רואים. כן, רק מסך מלא, עדיין לא. אם אנחנו לא רואים את המצגת... אנחנו לא רואים כרגע את המצגת. ועכשיו? אז תמשיכי ככה, שרון. אז אני אמשיך ככה, והאמת היא שזה בסדר, כי אני מודה שלא הכנתי מצגת מיוחדת לערב הזה, זה היה ערב ככה בהתראה קצרה, וזה בסדר, אבל בכל זאת אנחנו נדבר טיפה על הסולנות, ואני אסביר לכם גם טיפה מאיפה המושג הזה מגיע, קצת מה קורה איתו במהלך החיים, מפני שלמרות שאנחנו בענייני זקנה היום,
אני רוצה כן לדבר על סולנות כשאנחנו מדברים על המשפחה, מפני שבעצם בזמני מצוקה נמצאת משפחה ביחד, אם הם במקלט באותו רגע או בממד או איפה שלא יהיה, הזמן כרגע כזמן מלחמה הוא זמן מאוד מאוד מלחיץ, ובכל פעם שיהיה רלוונטי, גם מבחינת הרב גילאיות, אני אדבר על התופעה של הסולנות, ומה אני אתן לכם טיפה טיפים, מה אפשר לקחת מכאן כדי לקחת גם לעצמכם ולתת גם, אם אתם מטפלים אז כמטפלים, אם אתם אנשי חברה אז כאנשי חברה, זאת אומרת כל אחד ימצא את הפרקטיקה, את היישום שלו לעניין הזה, מתוך הדברים שאני אתן כאן הערב. אז בואו רגע נלך לשאלה של ג'וני ונחזור טיפה על העניין הזה של סולנות. הסולנות בעצם זה לא אפילו תרגום, אלא איזושהי העברה של המצלול של המילים positive solitude. היות ואין לנו מילה, לא הייתה מילה, כשהתחלתי לחקור, לא הייתה מילה לסוליטיוד בעברית, כיום יש, אם אני לא טועה, זה בודדות, ואני לא רציתי להכניס את האותיות ב' ד' ד' לתוך המילה, כי היא מתארת משהו אחר ולא את תופעות הבדידות למיניהן, אז יצרתי את המילה סולנות, שיש בה את המצלול של הסוליטיוד, והיא יכולה לקחת אותנו למקומות שמזכירים לנו כל אחד את המקום הסוליסטי שלו מול הדברים שקיימים כשאנחנו עם עצמנו, ולא כשאנחנו בבדידות. אני תכף אדבר על זה עוד טיפה, על העניין הזה של הבדידות, כי הוא גם חשוב כיום, והוא גם חשוב לזקנים, אבל העניין הוא שכשהתחלתי לחפש דברים על סוליטיוד, על החלק החיובי של סוליטיוד, אף אחד לא קרא לזה פוזיטיב סוליטיוד, קראו לזה סוליטיוד שבוחרים בה, או נתנו את זה כחלק ממנעד של להיות alone, loneliness, aloneness וכולי, שוב עדיין מאותו אזור של בדידות, ואמרו ובקצה השני באיזשהו מקום יש אנשים שבוחרים להיות עם עצמם כי הם מחפשים את המוזה, כי זה נוח להם וכולי. אז בעצם לסמן את זה, את התופעה של positive solitude כתופעה שעומדת בפני עצמה, זה היה אחת מהתרומות המחקריות שלי, ולהגיד רגע, זה לא על הרצף של סוליטיוד, זה בא ממקום אחר, זה בא מתוך המחשבה וההבנה של הפסיכולוגיה החיובית, של חלק הבריא של האדם כשהוא בוחר להיות עם עצמו, זה בעצם ההגדרה, שאנחנו בוחרים להיות עם עצמנו באיזושהי חוויה, או עשייה שהיא משמעותית עבורנו, וליהנות מזה או במהלך החוויה, או בסופה, או כל התשובות נכונות, אבל העניין הוא שסולנות זה מצב שבו אני בחרתי, זה לא מצב שנכפה עליי. בדידות, בידוד חברתי, תחושת הלבדיות, זה בדרך כלל לא משהו שאנחנו בוחרים בו, ויותר מזה, זה גם מעיק עלינו וגורם לנו להרגיש פחות טוב עם עצמנו. זאת אומרת שכשאני בוחרת להיות לבד, הבחירה שלי היא לא רק בלהיות עם עצמי, אלא זה בחירה גם לנתק את עצמי מדברים שכרגע אני לא רוצה לעסוק בהם, גם להיות פחות מתחשבת במה יחשבו עליי, מה יקרה בעקבות זה, אני יכולה לעוף שם, זה מחבר אותי לקו האמצע של עצמי, ולידיעה של מי אני, מה חשוב לי, מה טוב לי, מה עובד נכון עבורי, ויש איזשהו מגוון שאנשים ציינו כשהם בתוך חוויית הסולנות. מבחינה מילונית, דרך אגב, סוליטיוד זה להיות רימוט או מבודד או לבד מהחברה, ובעצם אין הגדרה אחת לסוליטיוד. אז מאוד מאוד היה קשה לומר מה זה סוליטיוד, וקל וחומר מה זה פוזיטיב סוליטיוד, כשהתחלתי את המחקר כמעט לא היו מחקרים על זה. אבל בדרך כלל כשמדברים על סוליטיוד,
מה שעולה לנו בראש זה דווקא הדברים שאנחנו מכירים מהספרות היפה, על 100 שנים של בדידות ודברים כאלה, תורו שהוא מתבודד וכו'. אז אמרתי שסוליטיות בעצם מושווית למצבים של להיות לבד, וזה יכול לכלול גם מצבים של חוסר מוטיבציה להיות עם אנשים אחרים, או איזושהי תכונת אישיות של להיות אינטרוברטי, משהו קצת שבלולי, משהו שקצת נכנס פנימה, או אפילו בידוד חברתי שאנחנו לא בוחרים בו, כי נגיד בני נוער שעושים חרם על מישהו אחר, בידוד חברתי שנובע מזה שאנחנו מרוחקים מאנשים אחרים, מזה שאנחנו יצאנו כבר לפנסיה, שהילדים שלנו כבר לא נמצאים ליד הבית וכו', ובעצם כל הקשרים הולכים ומדלדלים באופן טבעי, אבל עדיין לא בחרנו בזה. הבדידות היא יותר סובייקטיבית, אם הבידוד החברתי זה משהו אובייקטיבי, הבדידות היא יותר סובייקטיבית, והיא יותר מבטאת את הפערים בין מה שהייתי רוצה שיהיה לי כקשרים, לבין מה שיש לי בפועל. והתוצאות של כל מה שקשור ב-loneliness, being alone, loneliness, היום יש ביטויים כאלה, זה בעצם תוצאות שהן מאוד לא מטיבות איתנו, מפני שאנחנו יודעים שבדידות ובידוד חברתי והיעדר קשרים משמעותיים גורמים לירידה במצב הרוח ולירידה ביכולת הקוגניטיבית ולהידרדרות מנטלית, ולכל הדברים האלה יוצרים איזושהי ספירלה יורדת שמשפיעה על היכולות שלנו, על הכיף שלנו להתעורר בבוקר, על מצב הרוח, אנחנו מאבדים משמעות ואנחנו מרגישים שזה באמת מרוקן אותנו. הסולנות לעומת זה נמצאת במקום אחר. קודם כל, הסולנות, כמו שאמרתי, שהיא בחירה. הדבר השני, מהנה. והדבר השלישי, היא מלאת משמעות. עכשיו, לא משנה, לכל אחד מאיתנו, צריך לזכור את זה טוב, שכשאנחנו ניגשים לברר עם מישהו, אם הוא סולני או בודד, אנחנו צריכים לזכור שלכל אחד מאיתנו יש איזשהו יכולת אחרת להיות בסולנות, ויש אנשים דרך אגב, שחושבים שסולנות זה בדידות והם לא מעוניינים להיות בבדידות או בסולנות. זאת אומרת, אין להם את העצם הזאת של הסולנות שמתפתחת עם השנים, אני תכף אדבר על זה. אבל העניין הוא שא', אנחנו צריכים לברר אם הבן אדם מעוניין מדי פעם להיות עם עצמו. וכשהוא עושה את זה, אז אם זאת באמת בחירה, או שזה משהו שפשוט אין לו ברירה, כי אם זה פשוט אין לו ברירה, והוא מוצא את עצמו לבד במלונית שהוא עכשיו עקור אליה בבוקר, והוא לא יודע עם מי לדבר בכלל, אז הוא לא בחר להיות בזה. זה פשוט מצב. אבל אם הוא קם בבוקר באותה מלונית, בדיוק באותו חדר, והוא אומר לעצמו, וואלה, זאת השעה שלי עכשיו, עכשיו אני אתעמל, עכשיו אני אצא רגע לסיבוב סביב המלון, אני עכשיו הולך לעשות א', ב', ג', לשבת לי מול הים ופשוט להסתכל על הגלים ולנקות את הראש, והוא חוזר ואומר, וואו, היה לי בוקר פצצה, לא פצצה, היום זה לא נכון להגיד פצצה, אבל היה לי בוקר נהדר, למרות המצב, זאת סולנות. הדבר השני שאנחנו צריכים לזכור, שלכל אחד מאיתנו יש זמן אחר להיות בסולנות, יש אנשים שמספיק להם רבע שעה, ויש אנשים שצריכים יותר זמן, וגם כל אחד עושה את חוויית הסולנות שלו באופנים שונים. אני תכף אדבר על הקטגוריות של הסולנות, אני רוצה לעבור על זה קצת מהר, כי אלה ששמעו אותי בינואר כבר שמעו את זה, וגם כי אני רוצה לתת את הדגשים שהם יותר רלוונטיים לרגע הזה, להווה הזוי שאנחנו כולנו עוברים עכשיו, ואני רוצה לתת לכם באמת את המקום הזה שיאפשר לכם גם את הלגיטימציה של להיות בסולנות, וגם לדעת איך לגשת אל אחרים עם העניין הזה של הסולנות. אבל אני עדיין אחזור טיפה על הבסיסים, שהסולנות יכולה להיות... סליחה שרון, את מתקדמת עם המצגת כרגע? אנחנו רואים אותך עדיין בשקף הראשון.
כן? אז אני כבר התקדמתי לאי שם, אז אנחנו לא רואים את זה בגלל שהמצגת היא לא בתצוגה. אז או שנוותר עליה ונקשיב לך, כי אנחנו שמחים להקשיב לך, ואת המצגת תהיה מולך והיא תעזור לך בלהבנות איך שאת בוחרת. אז אנחנו נוותר על המצגת ופשוט תקשיבו אז רק תחליטו תעשי סטופ איתי. שיירינג, ואנחנו שמחים מאוד להקשיב לך. רגע, אם אני על share אתם לא רואים אותי? אנחנו רואים, אנחנו תקועים, כאילו רוב המסך שלנו זה עם הסולנות, פוזיטיב. אוקיי, עשיתי סטופ share. נהדר, אנחנו שמחים לראות אותך ככה, רגע, אבל אני עדיין רוצה להסתכל על זה. אוקיי, אתם רואים אותי, נכון? אנחנו רואים אותך, את יכולה להסתכל על המצגת, כן. יש. אוקיי, אז ממשיכים, סליחה. בכל מקרה, התחלתי להגיד שאני בכל זאת אדבר קצת על העניין הזה של העומקים של הסולנות, כי א', יש כאלה שלא היו בינואר, וב', אני רוצה שיהיה לנו בייסליין אחיד. אז אחד מהדברים החשובים לגבי סולנות זה שלא תמיד אנחנו רואים אותה בעיניים. זאת אומרת, יכול להיות שאנחנו נחשוב שבן אדם לא עושה משהו כרגע, אבל הוא כן נמצא בתוך עצמו והוא עושה שם את התהליכים שלו, את הבירורים שלו, את המחשבות שלו, את השאיפות שלו, הוא מתכנן משהו, הוא חולם על משהו, הוא חוזר אחורה למשהו, לאיזושהי חוויה, וזה מאוד מאוד משמעותי לו. אז הדבר המרכזי שתיקחו מזה, זה שקודם כל אנחנו צריכים לברר אם הבן אדם בוחר בזה, ואם זה משמעותי לו, ואם הוא גם נהנה, אם הוא גם לוקח מזה משהו. כי אם זה שלושת אלה זה סולנות, אם הוא לא בחר בזה או לא נהנה מזה או שזה לא משמעותי, זה לא סולנות, זה כל אחת, יכולה להיות כל אחת מהצורות האחרות של להיות לבד, אוקיי? וכשאנחנו בתוך הסולנות, אז פתאום קורים דברים מופלאים. זה לצאת למסע עם דוקטור סוס ולגלות את הדברים המופלאים שקורים בדרך, מפני שאנחנו נזכרים מי אנחנו, זה משיל מעלינו הרבה מאוד מהרעש החיצוני, ומאפשר לנו להיות קרובים לעצמנו, לרוחניות שלנו, לעשות איזשהו שינוי, עכשיו זה מאוד מאוד קשה לעשות את זה בזמנים של משבר, כי הדיסוציאציה, הניתוק הזה, הקרע המטורף הזה, בזמן של טראומה, לא מאפשר לך לחזור אליך. עכשיו, אם אתם לא מטפלים בטראומה, ואם אתם לא מכירים טראומה, אל תיגשו לאנשים שחווים טראומה, ותנסו להציע להם משהו. כי אם אנחנו לא יודעים איך לגשת לזה, זה ממש אזהרת מסע. אם אנחנו לא יודעים איך לגשת לזה, איזה טריגרים יכולים להיות מופעלים בעקבות שאלה מאוד מאוד פשוטה, ואיך להגיב לטריגרים האלה שהופעלו, אז עדיף לא לעשות מאשר לעשות נזק. אני ממש חשוב לי שזה יהיה על הרצף הזה בתוך המוח שלנו כל הזמן, ולדעת שלא לגעת במה שעלול לגרום לפירוק יותר גדול, במיוחד בחוויית טראומה. אבל אם אנחנו לא מדברים על טראומה אקוטית כרגע, אלא על אנשים שלמשל ממשיכים ללכת למועדון היום שלהם, על ילדים שממשיכים בשגרת בית הספר, על משפחות שממשיכות את התפקוד הכאילו נורמטיבי שלהם, ושם אפשר עדיין להושיט יד ולתת אפשרות להיות בסולנות, זה חשוב, מפני שהסולנות היא זאת שמאפשרת לנו רגע גם להתנתק מהטירוף החיצוני, וגם להיות עם עצמנו במקום מאוד טוב. אז היא גם מאפשרת הסולנות להיות רגע במקום חלופי. היא יכולה לקחת אותנו עם הדמיון שלנו לאיזשהו מקום אחר, שבו טוב יותר. אני רוצה להגיד לכם שאני סבתא מאוד מאוד מגויסת, ואני כל היום עם 4 הנכדים הקטנטנים שלי, שהם בני פחות משנתיים, 4 לאותה אימא. והבעל שלה בצבא, ויש פעמים שאני יושבת בערב, ולמרות שהטלוויזיה נגיד פועלת, אני בכלל לא מקשיבה, ואני רואה בתוך המוח שלי תמונות קטנות שזזות לי מהר,
מתוך כל מיני טיולים שעשיתי בעולם, וזה אסקפיזם טהור, והאסקפיזם הזה עוזר לי להמשיך לתוך לילה של בכי, לתוך בוקר של חיתולים, לתוך עזרה וכו', אבל המקום הזה שאני פתאום נושמת ואומרת לעצמי, שרון, יש עולם ויש טוב, ותזכרי מה את אוהבת, ותהי שם רגע, תנשמי. והעניין הזה של תנשמי הוא משמעותי ביותר, כי אנשים במצוקה שוכחים לנשום. שוכחים. ולנשום זה לא לנשום רגיל, זה לנשום את הנשימה העמוקה ואת הנשיפה המאוד מאוד ארוכה, שמשחררת לנו את ההורמונים בצורה שונה טיפה. אז כן, תיקחו את הזמן, זה לגיטימי, זה טוב, זה מאפשר לכם אחרי כן להיות פנויים למישהו אחר, לתת יותר, להעניק יותר, לקבל יותר, להכיל יותר. זה מאוד מאוד חשוב, בזמנים כאלה אסור לשכוח את זה. נוסף על זה שהסולנות מחברת אותנו אל עצמנו, היא גם מאפשרת לנו להיות חברותיים, כי אנחנו מפנים את המקום הזה. אנחנו קודם כל מזינים את עצמנו, ואחרי כן יש לנו מקום פנוי להזין מישהו אחר, וזה יוצר לנו שינוי עצום, זה יכול לקרות ברגעים, ממש בדקות. לקחנו לעצמנו 5 דקות עם הכוס קפה, לשבת רגע מחוץ לדירה, לשבת שנייה בגינה, ללטף את הכלב, אתם יודעים, רק להסתכל על הציפורים ועל השמיים, ולזכור שהשמיים האלה אוניברסליים, שאפשר רגע להיות שם ולהיות נוכח בתוך הרגע במלואו. זה חשוב לא רק לזקנים, זה חשוב לילדים. ילדים מגיל 4 כבר יודעים להגיד שהם רוצים להיות עם עצמם, שהם לא רוצים שמישהו יתערב להם. עכשיו ילדים בתוך מצבי מצוקה יכולים להיכנס למצבים מאוד מאוד לא נכונים, לפתח כמובן חרדה, לא נכונים, כאילו, מצבים של איום, גורמים מצבים של סטרס, חרדה, דיסוציאציה וכו'. אבל אנחנו יכולים לעשות כאן איזשהו תיווך, כדי לעזור לילדים להישאר מחוברים, כדי להיות שם בשבילם, כדי לעזור להם ולהתמודד עם הדבר הזה הענק, הצל השחור והענק הזה שעובר להם מעל הראש כרגע, והם יודעים שהיום ונורא קורה, אבל אין להם לא את המילים לזה, לא את ההמשגה לזה, לא, יש ילדים שהם בגיל של חרדת המוות, שזה בכלל פוגש אותם במקום מאוד מאוד קשה, אז בגילאים האלה, כן לעבוד על טכניקות של מיינדפולנס, כן לקחת אותם רגע, אפילו לסיבוב קצר מחוץ לבית, להסתכל קצת על הטבע, להסתכל קצת על דברים שהם שונים. בדודה שלי עכשיו היא מקיבוץ רעים, והם נמצאים באילת, והיא אומרת לי, שרון, תקשיבי, האנשים המבוגרים אצלנו לא מוכנים לצאת מפתח המלון, החרדה היא כל כך גדולה, אף אחד לא מוכן לקום וללכת רגע החוצה. היא נוסעת, היא מביאה להם את התרופות וכו', ואמרתי לה, נעמה, חכי שנייה, בואי תעשי להם קבוצת הליכה, תלכו ביחד עם שומר, אבל תיקחו איתכם גם את הילדים. תעשו משהו בין דורי, שמסמל משהו מאוד מאוד בריא, מצד שני יש להם הגנה ומעטפת, ותלכו, אל תלכו לשעה, אבל תצאו לרבע שעה מהמלון, תשבו בפארק, תחזרו, אפשרות. והיא אמרה שזה עבד, היא לא האמינה שזה יעבוד, אבל זה עבד, כי חיברנו גם את הילדים וגם את המבוגרים, לקחנו משהו שהוא קצר מאוד, עשינו הבטחה מסביב, החלה מאוד מאוד גדולה, וזה עבד, ואנשים שהיו רגילים ללכת, התחילו ללכת, התחילו קצת לצאת להליכות, וההליכות האלה הן כל כך חשובות, מפני שמה אנחנו עושים כשאנחנו הולכים? חלק מאיתנו שומע את הפודקאסט שלו, או מוזיקה טובה, חלק מאיתנו פשוט הולך, והמחשבות, הכל מתנקה, נכון? הגוף עושה איזשהו שינוי, אז כן לחזור להרגלים האלה, כן לחזור למקומות האלה, שאנחנו מכירים את עצמנו, כי מה שראינו במחקרים זה שהסולנות
בעצם במצבי משבר בקורונה, שומרת לנו על האגו שלנו, על כוחותיו ועל הייצוג של מי שהיינו פעם. כי אם בקורונה אנשים היו מחויבים להיות בתוך איזשהו בידוד כפוי, והם עשו את הדברים שהם אהבו לעשות בסולנות, הם פשוט הגדילו את הזמנים, הגדילו את הטווחים וכו', והם התחילו לדווח שבעצם הסולנות הזאת מחזירה אותם להיות מי שהם היו לפני הקורונה. הם לא אנשים מבודדים בכורח, הם אנשים שעכשיו יש להם שליטה על הזמן שלהם, על מה לעשות איתו, איך לעשות את זה, והדברים האלה הם סופר חשובים, כי אם אנחנו נותנים לאדם שליטה, אפילו לזמן מוגבל, על משהו אחד בתוך חייו שעלולים היו להחרב, בתוך החרדות הצפות, בתוך המקומות האלה שלא ניתן להכיל אותם, השליטה הזאת מאוד עוזרת לנו למקד, לזכור מי אנחנו ולהגיד יש לי עדיין כוחות. בתוך הפסיכה שלי יש עדיין כוחות שעובדים, והם עובדים לטובתי, הם מחזירים אותי אליי הביתה. זה לבית הנפשי, הנשמתי שלי, זה הדבר הנכון. והסולנות עושה את זה. וכל אחד בדרך שלו, אנחנו תכף נדבר על איזה דרך, אבל שנייה, אני התחלתי לדבר על ילדים והמשכתי לזקנים, ואני רוצה רגע לעצור על האנשים שהם צעירים, על האנשים שהם בגילאי העשרה, ששם הדברים עוד לא מעוצבים, הם עוד לא יודעים מי הם בתור בוגרים, והם כבר לא ילדים, והכל בתהליך של שינוי, ואנשים בגיל הזה משתמשים בסולנות כדי להגדיר את עצמם. הם לוקחים את הזמן הזה, גם אם דרך אגב הם חווים נגיד חרם או משהו כזה, הם לוקחים את הסולנות כזמן שבו הם יכולים להגיד, אלה לא מבינים כלום, אני יודע מה אני שווה, מה הערך שלי, וזה מאוד מאוד חשוב גם בזמנים כאלה, כשאנחנו רואים שבני נוער מתבגרים, יוצאים מהחדר, הולכים לחדר שלהם, לא לשבת להם על הוריד, אבל כן לשאול אותם מה החוויה שלהם כשהם נמצאים עם עצמם, כי זה משמעותי. יש הבדל בין ילד שמרגיש שעולמו חרב עליו, ואין לו כוחות, והוא רוצה שרק יעזבו אותו, והוא רק ישן, או נכנס למקומות דיכאוניים, ומתחיל לחשוב על פתרונות שאנחנו לא רוצים לחשוב עליהם, ובין ילד שאומר, אני לוקח לי את הזמן הזה, כי אני חייב רגע להיות עם עצמי, אני רוצה רגע להבין מה קורה לי, אני צריך להקל את כל אני לא יודע איך להקל את זה, אבל אני צריך טיפה את הזמן הזה עם עצמי, אז לכבד את זה, לדעת לשאול, מה המשמעות של הזמן הזה בשבילך? מה אתה עושה עם עצמך בזמן הזה? למה זה כל כך חשוב לך? מתי היית רוצה שאני אגש אליך, ומתי היית רוצה שאני אכבד את זה, שאתה רוצה את הזמן שלך עם עצמך? זאת שאלה סופר חשובה, כי היא אומרת שאתם מתעניינים בו, אתם רואים אותו, אתם מבינים אותו, ואתם גם רוצים לדעת איך תעשו את הדבר הנכון עבורו. והבני נוער מאוד מאוד שמחים על שאלות כאלה, כי הן לא שאלות חופרות, הן שאלות שמאפשרות שיח, כי אם יש שם איזושהי מצוקה, בשאלות האלה היא יכולה לעלות, ואז אתם יודעים לדעת להפנות אותו הלאה, לפתוח את הדברים, להקשיב לו יותר זמן. העניין הוא שתדעו להבדיל בין סולנות ובין מופעים אחרים של להיות לבד, שהם יכולים להיות מאוד מאוד מסוכנים, במיוחד בתקופה כל כך לחוצה. לאנשים מבוגרים יותר קל עם הסולנות שלהם, קודם כל כי הם קצת כבר עברו מצבים כאלה, ושנית כי הם מכירים כבר יותר טוב את עצמם, הם כבר לא בני נוער, הם כבר מעוצבים, הם כבר עברו את התקופה הזאת, ואז הסולנות מאפשרת להם קצת לרפרש את עצמם, להרגיש קצת יותר נינוחים, להגיד רגע כרגע אני לא יכולה, כרגע אני צריכה את הזמן הזה עם עצמי, אני לא אהיה פנויה ערב, תעשו משהו אחר. והמקום הזה של הגבול,
בין מה אני צריכה לבין מה אני יכולה לתת, בין מה אני צריכה עבור עצמי, איפה אני ממלאת את הבטריות שלי, לבין איפה אני נותנת לאור שלי לזרום החוצה, הוא גבול מאוד מאוד חשוב, בטח בזמנים של מצוקה, בטח בזמנים שקשה לנו, כי כל הזמן יש ידיעות שמגיעות, וכל הזמן מישהו צריך משהו, וכל הזמן אנחנו רוצים להתנדב לעשות משהו. גם כשאנחנו מתנדבים, תתנדבו באופן שיהיה לכם נכון. אל תעשו הכל, אל תרוצו להכל. תגידו, את זה אני יכול, את זה אני לא יכול. תקחו את הזמן להרגיע בין לבין ולחזור על עצמכם הביתה. כי הזמן הזה יאפשר לכם התנדבות הלאה. אז זה נורא נורא חשוב. לגבי הזקנים, אנחנו רובנו רוצים לגשת ולהיות שמה ולהיכנס, באגודה הישראלית לגרונטולוגיה, מדברים על איך אנחנו יכולים לסייע ולהיכנס, ליצור שיח, לדבר, ליצור אולי אפילו קבוצות עבודה וכו', אבל רגע, יש אנשים שיגידו לכם, תקשיבו, אני בסדר עם הלבד שלי. לאנשים זקנים יש חוסן. באמת, בזמנים שהם כבר עברו, לא מלחמה אחת, והם כבר מכירים את עצמם בפעילויות, והם מכירים את עצמם בזמן שהם עם עצמם, תכבדו את זה. מאוד יכול להיות שאנשים יגידו לכם, תודה שבאתם, אני לא מעוניין. אני רוצה את הזמן שלי בחדר שלי, בשקט שלי. אז אפשר בנימוס לשאול עדיין, למה זה כל כך משמעותי לך, ואיך אנחנו יכולים, אם יש דברים אחרים שאנחנו יכולים לסייע, אבל כן לשים לב, לאנשים זקנים הסולנות מאוד חשובה. היא גם מאפשרת זמן מנוחה, היא גם מאפשרת זמן באמת לעשות איזשהו ויסות. הסולנות מאוד מאוד חשובה לויסות, לא רק ויסות הורמונלי פנימי, גם ויסות חיצוני, גם ויסות מול כל מיני דברים שמגיעים אלינו מהחוץ פנימה. וזה דבר מאוד מאוד חשוב, במיוחד כשאצל זקנים אנחנו יודעים שמשק האנרגיה הוא מסוים, ואנחנו אם נשתמש באנרגיה מסוימת לדבר א', מאוד יכול להיות שהיא תחסר לנו לדבר ב'. אז מאוד מאוד לשים לב למשחק הזה, לאיזון הזה, בין הזמן שבן אדם זקוק לחברה, רוצה סיוע וכו', לזמן שהוא אומר לכם סליחה. עכשיו אני עם עצמי, אני רוצה להיות עם עצמי. אני צריך רגע לחשוב, אני צריך רגע לבדוק עם עצמי דברים. אני רוצה רגע לתכנן מה יהיה מחר, מה יהיה עם הילדים שלי, עם הנכדים שלי וכו'. יש המון ניואנסים בתוך העניין הזה, ואני רוצה לדבר איתכם קצת על הקטגוריות של הסולנות, כדי שתזהו אותם, כשאנשים מדברים איתכם ואומרים לכם, תקשיבו, זה פשוט מנקה לי את הראש. אני צריך את השקט הזה, כי אני לא יכול שכל היום המרכזת מגיעה אליי, והמלצרים שואלים אותי, ובאים כל המתנדבים האלה ומציעים לנו מיליון דברים, ואני לא יכול, אני צריך קצת שקט, אין לי בגדים שלי, אין לי מיטה שלי, אין לי כלום שלי עכשיו. אני רק צריך את השקט שלי. המקום הזה של שקט הוא מקום מאוד מאוד חשוב. השקט עוזר לנו לסדר, לקטלג מחדש דברים שאנחנו מכירים, לסדר אותם מחדש בתוך תבניות שאולי היו לנו פחות מוכרות, להבין את היחסים שלנו כרגע עם הסביבה. אז שקט זאת הקטגוריה הראשונה של סולנות, והיא יכולה להתבטא ממש בצורך הפיזי של להיות בשקט, של אני לא רוצה לשמוע חדשות, אני לא רוצה שידברו אליי, אני לא רוצה אפילו להקשיב למוזיקה שאני אוהב. אולי מוזיקה קלאסית מרגיעה אותי בסדר קצת ביום, אבל תנו לי להיות בשקט. והשקט הזה הוא יכול להיות בתוך החדר, הוא יכול להיות אפילו אם הוא נמצא בחדר אוכל וכולם אוכלים וזה, הוא לא מתערב בשיחות, הוא לא צריך אף אחד לידו, הוא פשוט רוצה שקט.
הדבר הנוסף, הקטגוריה הנוספת שאנחנו מכירים בתוך סולנות, זה כל היחסים שלנו עם הטבע. היכולת שלנו לראות עציץ ולראות הטורמוסים מתחילים לצאת בדיוק עכשיו בעונה הזאת, או לראות שפתאום קורה משהו, איזשהו שינוי, תסתכלו על השקיעות עכשיו, איזה צבעים יש להם. וואו, אתה מסתכל על השקיעה, וזה וואו, זה מחזה שעוצר נשימה, כי הצבעים הכתומים והסגולים והכחולים והאורות הרכים האלה של סוף היום, לאיזה מקום טוב זה יכול לקחת אותנו. או אם אנחנו יושבים סתם בפארק ליד איזה מים ומסתכלים על הדגים, לאיזה מקום טוב זה לוקח אותנו. כל העיסוק בטבע, כל מה שקשור לטבע, אפילו אם אני מגדל טוקי והוא שרד יחד איתי והנה לידי, טבע, משהו שהוא חי, משהו שמחבר אותנו לאדמה, לריח. הייתי אצל הבת שלי איזה יום, יצאתי עם הקטנים לטיול בפארק, ובדיוק כיסחו את הדשא. וזה פארק ענק באמת, והדשא היה עוד רטוב, כי זה היה נורא מוקדם בבוקר. חלצתי את הנעליים, שמתי אותם על העגלה, והלכתי יחפה בדשא. ופשוט הריח והתחושה הזאת של רטוב ברגליים, אבל זה דשא והוא רך, והדשא הקצור שנדבק לי לרגליים, והזכיר לי קצת את הבית שלי כשגדלתי בו באיזושהי שכונה קטנה ויפהפייה, ובסוף כשיצאתי מהמדשאה ישבתי, לקחתי מים ושטפתי את הרגליים, ניגבתי אותם במשהו וחזרתי הביתה, והבת שלי מסתכלת ואומרת לי, אמא, מה עשית? אז אני אומרת לה, מה עשיתי? מה עשיתי? והיא אומרת לי, קודם כל הגלגלים של העגלה, אבל שנית, הפנים שלך, מה עשית? אמרתי לה, תאמיני או לא, הלכתי יחפה בדשא. היא התחילה לצחוק, אמרתי לי, תגידי, בסדר? אמרתי לה, תאמיני לי, זה החזיר אותי למקום כל כך טוב, כל כך התגעגעתי, כל כך רציתי לעשות את זה, שלא היה אכפת לי איך מסתכלים עליי, ולא היה אכפת לי איך הגלגלים של העגלה נראים, וגם לא היה אכפת לי שאחרי זה הייתי צריכה לשטוף את הרגליים ולחזור ככה הביתה. אז פתאום משהו קטן כזה של טבע, שכל כך מחבר אותנו למשהו ראשוני, בסיסי, של ריחות, של תחושה, נורא נורא חשוב, וזאת הקטגוריה השנייה של הסולנות, ותאפשרו, הילדים רוצים לקפוץ למים, יאללה, האנשים המבוגרים רוצים לשבת בפארק, יאללה, הכל טוב, תאפשרו לעצמכם, שבו רגע בגינה שלכם, תהנו ממה שיוצא. גם העניין הזה של יצירות ושגרות ותחביבים, אנחנו עושים הרבה דברים שהם שגרה, לקום, לצחצח שיניים, שגרה, אבל אנחנו עושים גם דברים של שגרה שמרגיעים אותנו. יש אנשים שאוהבים לסדר ארונות, יש אנשים שאוהבים לנקות את הבית, יש אנשים שבשגרה שלהם אוהבים לצאת עם הכלב, יופי. להמשיך שגרות, לעודד את האנשים להמשיך בשגרה שלהם. נכון שאתם בשום מקום עכשיו, אתם לא בבית שלכם, אין לכם אפילו את המברשת שיניים שלכם, אבל תמשיכו להתגלח אם אין לכם זקן בטבעי. תמשיכו לרחוץ כלים, אם זה מה שמרגיע אתכם, תמצאו איך, תמשיכו לעשות את הדברים האלה. יצירה, לצייר, לאפות, לרקוד, whatever. תמשיכו, זה מחזיר אתכם למי שאתם מקודם. סופר חשוב, לא משנה באיזה גיל בכלל. אם אתם, עוד אחת מהקטגוריות זה העניין הזה של רוחניות, אם עשיתם מדיטציות קודם, תמשיכו לעשות אותם, תמשיכו אם אתם מתפללים, ואני לא מדברת על תפילה בבית כנסת, כי זה, או במסגד או wherever, כי זה שגרה, אני מדברת על אם אתם מדברים עם עוד מישהו בלבכם, בנשמתכם, אם זה חשוב לכם, תמשיכו לעשות את זה, תחזרו לעשות את זה. אל תשכחו את זה. זה מאוד מעודד, זה מאוד מאושש את היכולות. אז כן, תיקחו את זה ותשאלו אנשים. ממה אתם שואבים כוחות? מה חשוב לכם כרגע? איך אתם שומרים על מי שהייתם לפני הטראומה הנוראית הזאת?
תשאלו. וכשאנשים יגידו לכם, לא עשיתי כלום, קראתי עיתון. אוקיי, מתי הפעם האחרונה שקראת עיתון? אולי נשנה את העיתון לאיזשהו עיתון אחר, ל-National Geographic למשל, רק כדי שתמשיך לדפדף לקרוא עיתון, אבל לא תהיה המועקה של לפתוח את העיתון היום. אוקיי? ועוד דבר שסולנות מאפשרת זה לשלוט בלחץ ובמחשבות. וזה סופר סופר חשוב. אז אפשר לשאול אנשים איך אתם עושים את זה, איך אתם מבסטים, על מה אתם חושבים, איך אתם מסיטים את זרם המחשבה שלכם. כל הזמן החדשות מפציצות אותנו, איך אנחנו יכולים להסיט רגע את הזרם מחשבה הזה, ולחשוב על משהו חיובי, לחשוב על משהו אחר, לא צריך להיות חיובי, אבל אחר. קורים עוד דברים בעולם, קורים עוד דברים בסביבה המיידית שלכם. אולי מישהו מתוך המלון צריך שתשבו איתו היום לחצי שעה לכוס קפה. לא אתם, אולי אותו בן אדם שנמצא במלון רוצה לשבת לכוס קפה חצי שעה עם מישהו. גם האופציה. אולי הוא רוצה לשבת החצי שעה עם עצמו. גם האופציה. תמיד לשאול. ולזכור, סולנות נותנת גם את האפשרות לאסקפיזם. הבריחות הקטנות האלה הן חשובות, הן מאווררות, הן נותנות נשימה, הן מאפשרות לנו להיות רגע מישהו שאנחנו לא. והן מאפשרות לנו גם יצירתיות. הערב אני התייעצתי עם מיכל פה על משהו, ואחרי שדיברנו, לקחתי את הדברים שלה, ופתאום קפץ לי איזה רעיון, אמרתי וואלה, אם לא הייתי מדברת איתה, לא הייתי מגיעה לזה, לאומץ לעשות משהו אחר. ואז אמרתי לעצמי, רגע, זה בעקבות השיחה עם מיכל, או שזה בעקבות זה שיכולתי רגע לסגת אחורה, ללכת אליי פנימה, ולשאול את עצמי מה מתאים לי מכל הדברים שהיו בשיחה עם מיכל. אז תשימו לב לתהליכים האלה, כי התהליכים האלה, המטה-קוגניטיביים, של איך אנחנו חושבים על מה שאנחנו חושבים, הם סופר חשובים, הם שם ערש הסולנות. זה משנה לנו את כל המטה-קוגניציה, את כל היכולת שלנו לחשוב על איך אנחנו חושבים. וזו דרך נהדרת גם, הסולנות, כדי להשיג הישג. כדי להגיד לעצמי, וואלה, אני יכולה לתכנן משהו אחר, שונה, ולהגיע למקום שאני רוצה להגיע אליו. ואני חוזרת ואומרת שוב, זה שאנשים אוהבים להיות בסולנות, ויכולים, יש להם את היכולת הזאת, זה נהדר. זה לא סותר את זה שהם רוצים להיות בקשרים חברתיים, שהם רוצים שיתעניינו בהם, והם רוצים להתעניין באחרים. יש פה איזשהו מצב שהוא דו-כיווני. הסולנות היא נכנסת פנימה ועוטפת דברים מבחוץ פנימה, וגם מביאה את הבפנים החוצה. ויש כאן יחסי גומלין מצוינים למי שיכול להיות בסולנות, הוא יכול אחרי כן להיות פנוי לאחר. שרון, אני רוצה ברשותך לאפשר לאנשים לשאול שאלות. אני חושב אני רוצה גם להקדיש את הרבע שעה האחרונה לזה, אבל אני רוצה לעשות עוד דבר אחד, ג'וני, ברשותך. אוקיי. בצוק העיתים, במצב הקשה הזה, כתבתי ספרון למשפחות. הספר הקודם עוד לא יצא, הוא ממש אמור לצאת בימים אלה, והוא מדבר על דמות שקוראים לה סולי. סולי מסוליטיוד, כמובן, מפוזיטיב סוליטיוד, מסולנות, וסולי זה יצור קטן וחמוד ופלאפי, ולקחתי את החוויה המאוד מאוד קשה הזאת, כדי לאפשר למשפחות קצת להתכוונן לסולנות. ואני רוצה להקריא לכם רק קטע קטן מהספר, רק קטע אחד קטן מהספר, פשוט לחבר אתכם לאיך אפשר לחבר סולנות גם לילדים וגם למשפחות. זה נקרא סולי במקלט, וזה מתאר את החוויה של כניסה למקלט עם אזעקות ובומים בחוץ. הפחד מפריע לסולי לחשוב. הרעשים בחוץ עושים לו טוב. לשים אוזניות עם המציאה.
להקשיב למוזיקה מרגיעה. לסולי דווקא כיף לו לשמוע, אפילו שהאור של הטלפון קצת מפריע להקשיב למוזיקה ולאט להתעייף. אם לא היה בחוץ קרב, יכול להיות, סליחה רגע, אולי היה אפילו קצת כיף. הזמן עובר, אוף, כבר נמאס. לא ברור מה יש בחוץ, מלחמה או פילים של קרקס. סולי עם דמעות בעיניים. אמא, תני לי קצת מים. סולי, אהבת חיי, אמא אומרת. יש לנו מים וגם אוכל מספיק, אבל צריך מעמד להחזיק. כי עוד מעט יבואו אנשים גיבורים ויצילו אותנו, כמו שאצלך מצויר בספרים. סולי בשקט, בהקשבה מלאה, בתקווה שהעזרה מתקרבת ובאה, ואני פה עוצרת. ועכשיו לשאלות שלכם. תודה רבה, שרון. זה היה ממש מרגש. אז אני רואה בינתיים שאלה אחת של שמואל, אז יוסי, אתה פותח מיקרופון או מיכל? כן, שמואל, אתה מצליח לפתוח? לא רואה את זה, רגע. שמואל, הנה עכשיו. אוקיי, שמואל, בבקשה. בבקשה, עכשיו שמואל. פתחתי. כן, רציתי לשאול אותך כזו שאלה. אני מבין שהתבודדות, למעשה סולנות, יש מקרים כשזה שלילי ויש מקרים כשזה חיובי. אז רציתי לשאול בעצם עד כמה סולנות ויכולת להתבודד בתוך עצמך יכולה באמת לסייע לאדם להתמודד עם מצבים קשים ולא פשוטים, כמו למשל מלחמה וטראומה שגרם הטבח שהיה ב7 באוקטובר. תודה, שמואל. שמואל, אני שמחה שאתה שואל את זה, מפני שבעצם בשאלה יש משהו שככה מכוונן אותי לעשות יותר דיוק להבדל בין סולנות, שסולנות היא תמיד המצב החיובי, כי היא בחירה וכי היא מגדלת אותנו. לעומת כל שאר המצבים האחרים של סוליטיוד שהם לא. אז סולנות זה בדרך כלל, אנחנו מדברים אך ורק על החיובי. שרון, משהו קרה? שרון, שאני רואה בה, סליחה? בסדר, עכשיו חזרת אלינו. כן. אוקיי, אני לא יודעת איפה זה נעצר, אז אני אומר שוב, שהיכולת לסולנות בעצם מאפשרת לנו לעשות איזושהי חזרה מאוד חיובית אל עצמנו, והסולנות במחקרים ראינו שהיא כוח על, היא באמת, היא סופר פאוור למי שיודע להשתמש בה, מפני שהיא מאפשרת חוסן. הסולנות מאפשרת חוסן, וצריך לזכור את זה, זה לא אנוכיות, וזה לא אגוצנטריות, וזה לא תקין. לרצות להיות עם עצמך, עם אחרים. אז הרבה תודה על השאלה הזאת. עוד מישהו רוצה לפתוח את המיקרופון ולשאול את שרון שאלה? חיה שאלה פה בצ'אט, האם זה טוב גם אם האדם מבקש תמיד להיות לבד? חיה, את רוצה לשאול בעצמך, את מוזמנת לפתוח. אני רואה אותך. זאת השאלה. יש לי שכנה שבוחרת... מה השאלה? את מדברת על סולנות כמשהו שאדם בוחר. ואם אדם בוחר להיות כל הזמן לבד, ואומר, אני נהנה מהלבדיות שלי, אני נהנה מזה שאני לא חייב לאף אחד שום דבר, אבל זה כבר חודשים. כשבאים לבקר זה בסדר, אבל עדיף קצר. גם זה נראה לך כל כך חיובי? מה קורה כשבאים לבקר? שאני נכנסת לכוס... תראי, אני לא שמעתי אותך מכשבאים לבקר, אבל... אוקיי. תראי, אנחנו גדלנו על לא טוב היות האדם לבדו,
ואנחנו מאוד מאוד מורגלים בדרך החשיבה הזו. אבל אם אדם ששנים מכיר את עצמו ואוהב להיות עם עצמו, וזה לא מפריע לו, ואנחנו לא רואים סימני דיכאון, או זה לא קרה פתאום, אלא זאת דרך חייו, והוא אומר, טוב לי לבד, קשה לנו לכבד את זה, כי אנחנו חושבים על כל ההשלכות השליליות של להיות לבד. אבל אם ניקח רגע את זה שבעצם בלבד שלה, היא מסוגלת לעשות הרבה מאוד תהליכים משלה, שזה משמעותי לה, ודרך אגב צריך לשאול אותה, למה זה כל כך משמעותי לך? מה קורה לך בזמן הזה? ממה את נהנית במיוחד בזמן הזה? אז יכול להיות שתגלי שם תשובות מפתיעות, שהיא אוהבת לקרוא, שהיא נהנית מהתוכניות שיש בטלוויזיה, מה אקטואלי, לא יודעת. יכול להיות שהיא תגיד לך, תקשיבי, אני כל החיים שלי הייתי עובדת סוציאלית, יש לי 1,000,000 אנשים בראש, עכשיו אני רוצה שקט. סליחה. אז צריך תמיד לשאול, אל תתביישו לשאול דרך אגב, זה לא שאלות פוגעניות או חתרניות, זה שאלות של התעניינות וכנה, ושאלות של אפילו שפותחות שיח לגבי המשמעות של סולנות, וזה לגיטימי. אז זה לא נראה לי מוזר, יש אנשים שפשוט ככה אוהבים לחיות. דרך אגב, ככל שאנחנו משתנים טכנולוגית וכו', הרבה מאיתנו יהיו הרבה מזמנם לבד, ולכן הסולנות היא כל כך חשובה, כי היא מיומנות שמאפשרת לנו להרגיש ביטחון ורגיעה גם כשאנחנו עם עצמנו. אז בעיניי זה בסדר. תודה. בלי להכיר אותה. עוד שאלה אחרונה, יש לנו זמן לעוד שאלה אחרונה, אם יש כאן מישהו? טוב, נראה לי שזה הסוף. ג'וני, אתה איתנו? ג'וני? אולי גם ג'וני נקטע, אני לא יודעת, אבל בכל מקרה, שרון, תודה, תודה, תודה על הרצאה. אני יכולה לשאול? חיה, בבקשה, כן, זמן לשאלה כן. אחרונה, כן. רציתי לשאול, האם הסולנות יכולה כאילו לעזור ככה למחשבות? היי, אני לא שומעת אותך, את מתנתקת. חיה נקטע, תחזרי עוד פעם בבקשה על השאלה. התנתקת לי. כן, היא את כנראה רצתה חושבת? לשאול על שאלות טורדניות אולי? על מחשבות טורדניות? כן. אנחנו כן, סליחה. בסולנות לא מדברים על פתולוגיה. סולנות, אנחנו מדברים עליה כחלק מחיים תקינים, זאת אומרת ללא פתולוגיה, ומקרים של מחשבות טורדניות או כפייתיות וכולי, זה מקרים שהם ניתנים לטיפול בדרכים אחרות, לא דרך הסולנות, כי מחשבות אני לא טורדניות... מתכוונת לפתולוגיה, ככה הדאגות שיש עכשיו, במיוחד בעיקר עם הילדים בצבא ודואגים, אז זה כל הזמן מטריד. אז זה באמת כל הזמן מטריד, ואם את בתוך קטע של סולנות, נאמר שאת ממש ממש אוהבת ליצור סירות מעץ, ואת נמצאת בתוך תהליך העשייה, כשאת בסולנות בתוך התהליך, העולם החיצוני נמוג ונמס ונעלם, וזה מאוד עוזר. אז כן, לכי לתחביבים שלך, ליצירה שלך, למה שעושה לך טוב, לקריאת ספרים, ליציאה להליכה וכו', זה מאוד מאוד עוזר מול הדאגות האלה. זה משחרר, ההורמונים בגוף משתנים, הכל משתנה. זה בהחלט תרופה טובה, והיא לא עולה כלום. ולכן אף חברת תרופות לא תתמוך בסולנות. אוקיי, תודה. תודה. תודה שרון, אנחנו ממש לקראת סיום, היה באמת מאלף ופרקטי ועם דוגמאות מצוינות, ובאמת קצת מיקוד בנושא אחר בתוך באמת ימים מורכבים, אז תודה שנרתמת ועלית והתאמת את נושא השיחה בצורה כל כך מדויקת.
תודה לאגודה שמאפשרת את הפלטפורמה הזאת, אפשר למצוא את ההקלטות ביוטיוב של האגודה, בדף הפייסבוק של האגודה, אתם מוזמנים אלינו גם להצטרף אלינו למפגשים הבאים, תודה לכל הצוות של מביטים לזקנה בעיניים, לפרופסור יצחק בריק, ליוסי קפלן, לג'וני שהנחה כאן, למברגר שהנחה כאן וכנראה ענייני תקשורת ניתקו אותו מאיתנו, לצלילה רצין שהיא זו שהייתה אמורה להנחות פה, ואני הייתי מיכל, ותודה, תודה, תודה. כן, כן, בבקשה. רק תזכיר שיש הקלטה, כי אנשים רצו למקלט באמצע, פתאום אני רואה פה בצ'אט. כן, אז אנחנו, כן, יהיה אפשר למצוא את ההקלטה הזאת, כמו שאמרתי, בדף הפייסבוק של האגודה, וגם בערוץ היוטיוב שלנו. אז תודה וערב טוב, תודה לכולם. תודה רבה. תודה רבה. להתראות. תודה, תודה. בבקשה. תודה רבה. להתראות, ערב טוב.